עכשיו, מי יכול לומר לי איך נקראות הצלעות שאינן מקבילות בטרפז? זה יהיה במבחן? בסיסי הטרפז. ואיך נקראות הצלעות שאינן מקבילות... תקף אותה אוזן. נשארה לך חתיכת עצמה שלולית בגולף. מצחיק. שוקע הטרפז. אל תדאג, הם ישלמו על זה. רום, אתה כבר יודע להכפיל מקבילית? עדיין לא אמורה, אבל אני מאוד רוצה לדעת. אתה קולט? שחונקים לא פה ועלינו צועקים. זהו טרפז, שהלחסוניו שווים זה לזה. מי יודע איך הוא נקרא? בואנה, תקשיב. יש לי רעיון מה לעשות להם. תרשום מה שאני אומר לך. למה? למה? למה יש לך כתב של בחורה? יאללה, תרשום. השיעור עבר למעבדת כימיה. נמרוד, עוד מילה אחת ואתה בחוץ. האמת, מגיע לי לצאת כבר עכשיו, המורה. אתה גם ממסטיק? נמרוד, צא מהכיתה. יש, אני מת על כימיה. איפה המעבדה הזאת בכלל? אתה מכירה? זה רק המקום הכי מסריח בבית ספר. נבוא. איזה, איפה כל שם הגידה? תנו משהו, סאקרס!